בדרך כלל עכשיו אנחנו מקרינים את כותרות המשדר, אבל הערב אנחנו במהדורה מעט שונה של העולם היום. נגיע כמו תמיד גם לענייני העולם הגדול, מבטיח. אבל קודם כל אנחנו להתפתחויות האחרונות ממש במציאות הביטחונית סביבנו שרוגשת מאוד. ביממה האחרונה הלילה תקף חיל האוויר כוחות איראנים בסוריה שעמדו לתקוף את ישראל באמצעות רחפנים. בהמשך הופלו שני כלי טייס בלתי מאוישים ברובע הדחא בביירות. בשעה זו נואם מזכ"ל חיזבאללה חסן נסראללה מביירות בתגובה על אירועי הלילה. ולפני זמן קצר עוד תקיפה אווירית נגד כלי רכב של המיליציות השיעיות על גבול עיראק-סוריה. אנחנו נהיה גם בגבול הצפון, גם עם נתן גוטמן בוושינגטון, וכאן איתנו באולפן, האלוף במילואים פרופסור יצחק בן ישראל לשעבר ראש המנהלת לפיתוח אמצעי לחימה במשרד הביטחון, וכתבנו לענייני ערבים רועי קייס. שלום רועי. שלום אוהב. החדשות האחרונות תקיפה נוספת של כלי טייס על שיירה של המיליציות השיעיות במעבר אבו קאמל בין עיראק לסוריה. נכון, לפני דקות ספורות לפני שמזכ"ל חיזבאללה עולה לנאום לנאום שכולם מצפים לו, אנחנו שומעים על דיווחים של תקיפה ממלט באזור בין עיראק לסוריה, בגבול שם, אזור אל-קיים במערב עיראק, כנראה שני כלי רכב. לפי אחד הדיווחים, שישה מאנשי המיליציות השיעיות נהרגו, בהם מפקד שטח. לפי הדיווח האחרון של אחת המיליציות המקורבות לאיראן, הסאי בייל אל-חק, הם טוענים שתשעה נהרגו והם מייחסים כבר את התקיפה הזאת לישראל. כן, רק נגיד, התמונות שאנחנו רואים זה לא מעכשיו, זה מהתקיפה הקודמת. מהתקיפה הקודמת, האחרונה, בשבוע שעבר צפונית לבגדד, באזור סלאח א-דין, אז הותקף מחסן נשק. ונגיד שזה מתחבר לשלל האירועים שאנחנו רואים בעיראק בזמן האחרון, שורת הפיצוצים, המסתורים, שהם כבר לא מסתורים לפי פרסומים זרים, במחסני נשק של המיליציות השיעיות. וזהו, גם אפשר לחבר את זה גם למה שאולי ראינו הלילה, אולי ניסיון של איראן, של משמרות המהפכה, של המיליציות, להגיב דרך סוריה לישראל, כלומר באמצעות מתקפת של רחפנים. ואנחנו, יש לנו פיד של נסראללה, תכף נראה. נסראללה מדבר כרגיל מהבונקר בדחי, כן, נכון? כן, כרגיל מהבונקר, אפשר לראות אותו, הוא מדבר, אנחנו מדברים על העצרת בבעלבק, לרגל יום השנה, להשתלטות של חיזבאללה וצבא לבנון על גבול, על הגבול בין סוריה ללבנון. נסראללה אומר שהוא תכף ידבר על ההתפתחויות האחרונות של הלילה האחרון, הוא כבר כינה את מה שהראה בלילה האחרון בסוריה ובלבנון כהתפתחות מסוכנת מאוד, וגם אמר שהנוכחות של האנשים שם היא התגובה הראשונה לתקיפות האלה. בוא נראה קטע מדבריו. ואשכרוכם על הזה החדור הכביר والذي يعتبره أول رد على الاعتداءات الإسرائيلية ليلة أمس ولكن أمام مستجدات الليلة الماضية سأستبدل العنوان وأتحدث عن المستجد الإسرائيلي الأخير والخطير جدا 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 שהנאום הזה היה מתוכנן, כלומר עוד לפני כל אירועי הלילה הוא היה אמור להיות עוד משבוע שעבר, אבל הוא... אין איזה כותרת מרעישה בינתיים. כרגע לא, כרגע אין איזושהי עמדה מוחצת, אין איזשהו איום, אנחנו מחכים, זה אמור להיות בדקות הקרובות. תודה רועי, אתה נשאר איתנו לדקות הקרובות. אנחנו רוצים לפנות אל כתבנו בוושינגטון, לשליחנו שם נתן גוטמן, בעקבות הגעה המפתיעה למדי של שר החוץ האיראני זריף לכינוס ה-G7, המדינות המתועסות בביארית שבצרפת. נתן, אנחנו פונים אליך בוושינגטון, הרחק מכאן מעבר לים, בגלל שההקשר של הביקור הזה הוא ידיעות על כך שהנשיא מקרון, נשיא צרפת, ודונלד טראמפ, נשיא ארצות הברית, הגיעו לאיזשהם הבנות בנוגע לאיראן, ולכן זריף מגיע למקום. כן, ישנה איזה דרמה שמתחוללת כעת בביאריץ. שר החוץ האיראני מוחמד ג'וואד זריף הגיע באופן לא מתוכנן למקום ומקיים כעת שיחה עם עמיתו הצרפתי לדריאן. קדם לזה איזשהו דיון בין המנהיגים אתמול, דיון שבו הודיע מקרון לשאר המדינות החברות ב-G7 שזריף עומד להגיע, וככל הנראה מה שקדם לזה, זה איזושהי תחילה של הבנה בין מקרון לבין הנשיא טראמפ, בנוגע לצורך ליצור די-אסקלציה, להפסיק את ההסלמה ביחסים עם איראן, ולשם כך להגיע לכמה הבנות שבעיקרן, איזשהו מסלול שיאפשר הקלה מסוימת לאיראנים בסנקציות, ואולי חידוש של הרעיון הזה של מכירת נפט לאירופה. איראן מצידה תפסיק את הצעדים שהתחילה לנקוט
שהם מהווים הפרה של הסכם הגרעין מ-2015, ולהגיע לאיזושהי מסגרת כללית שתאפשר הבנה. עכשיו, הכל נעשה דרך צד שלישי. הנשיא טראמפ, שר החוץ, שר האוצר שלו שנמצאים שם, לא מתקשרים ישירות עם זריף. אגב, זריף נמצא תחת סנקציות אישיות של ארצות הברית. הצרפתים מתווכים, בינתיים ארצות הברית לכאורה רק מסתכלת מהצד, אבל ברור שמאחורי הקלעים יש הבנה אמריקנית שהם נותנים הזדמנות לצרפתים לתווך מול האיראנים. בהחלט ביקור מפתיע והתפתחות מפתיעה במה שנראה אולי כסיכוי להבנות בין האמריקנים לאיראנים בתיווך צרפתי. נתן גוטמן, תודה. כמובן תמשיך לדווח במהלך הערב. תודה. ובמהדורת חדשות ערב. שלום, אלוף במילואים יצחק בן ישראל, לשעבר ראש המנהלת לפיתוח אמצעי לחימה משרד הביטחון. פרופסור, פרופסור למה? ראש מרכז הסייבר של אוניברסיטת תל אביב. גם, נכון. בוא נגיע תכף לתמונה הגדולה. בוא נדבר קודם כל על הרחפנים האלה שלכאורה, על פי הודעת צה"ל, ישראל תקפה במאמץ לסכל פיגוע שלהם. הוא הולך ונעשה בשימוש יותר ויותר, הכלי הזה, אבל ממה שאנחנו יודעים, רחפן זה משהו שהוא כמו ווקי-טוקי. אתה צריך איזשהו טווח של, לא יודע, 100-200 מטר, ואז הוא נעלם לך. איך מדמשק מרימים רחפן שאמור לנחות עם איזה כמה קילוגרמים של נפץ בעין זיוון? הרחפנים שקונים בחנויות, היום זה צעצוע נפוץ, הם באמת כמו שאתה מתאר. אפשר תמיד לקחת את זה ולשפר את זה. בכמה מישורים. אחד מהם, אפשר להצמיד איזשהו GPS, ניווט GPS, זה די פשוט, לרחפן הזה, ואז ברגע מסוים הוא כמו שגר ושכח. אתה עוזב אותו, לא צריך יותר קשר עין, והוא נוסע לאן שהנוצדיק GPS אומר לו לנסוע. הדיוק הוא לא אולי הכי גבוה בעולם, אבל זה אפשרי, זה כלי זול ופשוט. הבעיה היותר גדולה זה לשים עליו משקל חומר נפץ יותר גדול. כי הרחפנים האלה שקונים בחנויות לא יכולים לסחוב יותר מקילו או שניים. ואתה צריך לפחות איזה 10 קילו בשביל שיהיה פיצוץ משמעותי. זה קצת יותר קשה, אבל עדיין שמי שמשקיע מחקר ופיתוח יכול לפתח סוג מסוים של רחפנים שיעשה את זה. וזה אמור להוות אתגר הרבה יותר קשה לפעולת הסיכול מרגע שהוא באוויר, נכון? כי החתימה שלו נמוכה על המקם, הוא הרבה יותר קטן מבחינת יכולת הפגיעה בטיל. באופן יחסי יותר קשה לירות רחפן קטן כזה מאשר מלט גדול או מטוס קרב, כי הוא קטן עם כל מה שאתה הזכרת. מצד שני, הוא גם עושה הרבה פחות נזק. הוא כן, לא שונה הרבה במה שהוא עושה בנזק מרקטה, שגם אותה קשה לירות, והראש הקרבי שלה הוא גדול הרבה יותר ממה שרחפן כזה מביא. אני רוצה שנראה את הדברים שאומרים ב-FBI דווקא על השימוש ברחפנים ככלי אמצעי לחימה עתידי בשדה הקרב. הנה. I think we do know that terrorist organizations have an interest in using drones. We've seen that overseas already with some growing frequency, and I think the expectation is it's coming here imminently. I think they are relatively easy to acquire, relatively easy to operate, and quite difficult to disrupt and monitor. So that's something that I would welcome working with the Congress as well as with the other agencies to try to figure out a solution. שנייה, מר בן ישראל, קייס, עוד עדכונים, תוך כדי שאנחנו מדברים מהנאום של נסראללה. האירוע אתמול, הוא בעיקר מדבר על הסיפור של באמת ההתרסקות של הרחפנים בפרוור הדרומי של ביירות, המאות של חיזבאללה, והוא טוען שמעשה הכל היה מתוכנן, היה מטוס אחד שבא לתצפד לתת תמונה לישראל, ואז כעבור ממש כמה רגעים הגיע מטוס אחר, כלי טייס אחר, שהוא למעשה היה כלי טייס התקפי, והוא נועד לפגוע במטרה מסוימת, כך לדברי נסראללה, שלמעשה הופך את האירוע הזה לשונה ממה שראינו. אמנם שמענו מחיזבאללה שמדובר בתוקפנות ישראלית, אבל כששומעים את זה מנסראללה, זה מקבל משמעות אחרת, וייתכן שנסראללה תצטרך להגיב על האירוע הזה, כלומר חיזבאללה ארגונו על האירוע הזה, כיוון שהוא טוען שממש בביתו היה מטוס ישראלי שתקף. כלומר, כלי טייס ישראלי, רחפן, לא מאויש, שביצע תקיפה נגד יעד מסוים. איציק, לכאורה מוזר, ישראל לא נוהגת לתקוף בלבנון, בטח לא בתצורה הזאת עד היום. התמונות מראות לנו משם מלטים שבכלל מתוצרת איראנית. איך אתה מפרש את האירוע? זה אירוע מוזר מהרבה בחינות. ההודעה הזאת כבר נאמרה בבוקר, חיזבאללה טען שמלט, רחפן, לא מלט. רחפן אחד תקף בחומר נפץ את מרכז התקשורת של החיזבאללה בדחיה, ורחפן שני כנראה היה לתצפית והושמד באוויר. זה דבר שנראה לי
אם אכן קרה יותר מתקבל לדעת שהוא קרה לידי שהוא כוחות מקומיים בסכסוכים הפנימיים. אנחנו עוד ממשיכים איתך, יצחק בן ישראל, לתמונה הגדולה, אבל עכשיו אנחנו רוצים לעבור אל רועי שרון, כתבנו הצבאי בגבול הצפון, עם סרט חדש, סרטונים חדשים, תיעוד חדש של התקיפה הלילה בסוריה, רועי? כן, צה"ל מפיץ בדקות האחרונות תיעוד שעל ידי גדוד עייט של תצפיות צה"ל, כשהן מתעדות את אותם ארבעה פעילים של כוח קודס, מפעילי אותם רחפנים, נושאי חומר נפץ שהיו מיועדים להתפוצץ בתוך שטח ישראל, להטיל מטענים בתוך שטח ישראל נגד מטרות ישראליות. אפשר לראות בתיעוד הזה את רביעיית המפעילים. הם הגיעו מלפני שבוע מטהרן, נשלחו, נחתו בדמשק, ומשם הם הגיעו בשבוע שביום חמישי בערב לצפון רמת הגולן, ושם אנחנו יכולים לראות בתיעוד, הם מסתובבים כשהרחפן ביד שלהם, הם כבר היו בדרך לשגר את אותם רחפנים. הפעולה הזאת ביום חמישי בערב סוכלה על ידי צה"ל, אנחנו לא יודעים באיזה אופן, בצה"ל לא מפרטים איך היא שובשה, אבל אותם מפעילי רחפנים לא נפגעו, הם חזרו לכפר אקרבה, דרום מזרחית לדמשק, כשהם מתכננים להמשיך לבצע את הפיגוע הזה בהזדמנות אחרת. ולפי המודיעין הישראלי, אתמול המודיעין הישראלי מביא התראה, מביא מידע יותר נכון, שבשעות הקרובות, אם ישראל לא פועלת באופן אקטיבי לסכל את הפיגוע הזה, הפיגוע הזה יוצא לדרך, ולכן אנחנו רואים אתמול קצת אחרי השעה 11 בלילה מטוסי קרב של חיל האוויר, כשהם תוקפים את המתקן שבו הם נמצאים, ובו הם מחסנים את הציוד, גם את הרחפנים, גם את חומר הנפץ, וגם את יכולת השליטה שלהם ברחפנים. זה סיכול שמתבצע אתמול. מול בלילה על ידי מטוסי קרב של חיל האוויר, ושוב מחזיר אותנו לסבב נוסף של קרבות גלויים, לא סמויים הפעם, בין ישראל לבין כוח קודס. כל הפעולה הזאת שתוכננה להתבצע נגד ישראל ככל הנראה אתמול בלילה, מובלת על ידי קאסם סולימני, הוא גם מממן, הוא מאמן את הכוחות האלה. ואנחנו זוכרים לפני שנה וחצי ולפני שנתיים, אנחנו זוכרים גם את הפלת מטוס הקרב בשטח ישראל, גם את ירי הרקטות לכיוון שטח רמת הגולן, גם הוא על ידי קאסם סולימני, וגם אתמול, וזו גם הסיבה המואב שישראל פה מפירה את מדיניות העמימות שלה ושמה על השולחן בדיוק מה קרה אתמול בלילה. זה סיכול פיגוע, זה לא המערכה שישראל מנהלת במטרה לפעול נגד אותה התבססות איראנית או נגד שיירות נשק מדויק לחיזבאללה, ולכן זה סיפור שונה לגמרי. ואנחנו שומעים גם את צה"ל וגם את ראש הממשלה ושר הביטחון שמבקר גם היום ברמת הגולן ומזהיר גם את האיראנים וגם הסורים שמשתפים פעולה באופן מודע עם הפיגוע הזה. רועי, ממה שאתה מתאר, הסרט הזה, נראה אותו שוב ועוד שנייה, מתעד את אותם פעילים עם רחפן קרוב הרבה יותר לגבול ישראל. זה לא תיעוד באותו בסיס קרוב לדמשק. מכאן, האם ניתן להניח שאופרטיבית הרחפנים הללו זה משהו שהיו אמורים להיות משוגרים על ידי אנשים כאלה מפעילים סמוך לגבול? זה לא רחפן שממריא מדמשק ונוסע 50, 60, 80 קילומטר. טס, סליחה. לגמרי, לגמרי, לא מדמשק, לא מהכפר עקרבה, אלא מאותו כפר בצפון רמת הגולן. הכפר עקרבה הייתה נקודת היציאה, מין בסיס כזה ששם הם נערכו ושם הם התכוננו, הם עשו נועל קרב, זה הכנות לקראת הפיגוע, והם הגיעו לאותו כפר בצפון רמת הגולן, מרחק קרוב מאוד לשטח ישראל, שמשם פשוט מאוד לשגר את אותם רחפנים שהיו מיועדים להטיל חומר נפץ או להתפוצץ על מטרות ישראליות ברמת הגולן. וכמובן, כל מה שקרה הלילה ברובע הדחיה, זה אירוע שאולי הוא לא מנותק, אולי זה גם מדובר פה במעורבות ישראלית, אבל שם עמימות מוחלטת, אף מילה בישראל על מה שקרה שם בביירות. כל מה שאנחנו יודעים זה רק בדיווחים של חיזבאללה. לא מדובר שם במלטים ישראלים, אלא במלטים אולי איראנים. ייתכן שמדובר בפעולת סייבר, כמו שחיזבאללה מאשים. על האירוע שם בדחיה, אין לנו מושג מה קרה שם בלבנון. רועי שרון, בגבול הצפון, עם התיעוד המיוחד הזה שמפיץ עכשיו דובר צה"ל, ארבעת הפעילים האיראנים עם הרחפן כמה ימים לפני התקופה הלילה. רועי, תודה רבה. איציק בן ישראל, אני חוזר אליך. בוא נדבר על התמונה היותר רחבה. אנחנו רואים את איראן לוקחת מה שנאמר, טקט אחורה, מעבירה את המערך, העברת האמל"ח לעיראק, שם על פי הפרסומים הזרים צה"ל תוקף. מה מבקשת איראן לעשות? כשהם רוצים לעשות פיגוע כזה עם רחפנים, מה היעד האסטרטגי? מה היא רוצה?
זה שני דברים שונים. העברת האמל"ח דרך עיראק, זה עניין של מה הדרך הנכונה להביא אמל"ח לסוריה. כן, ברור שזה לא היעד. אני אומר, היעד הזה של הקמת החזית ברמת הגולן. עכשיו, מה היעד האסטרטגי שם? לא, זה שני דברים שונים. להקים חזית ברמת הגולן זה עניין אסטרטגי בשביל האיראנים, בשביל זה כאילו התשלום שהם יקבלו עבור ההשקעה שהם השקיעו בכמה מהלך שנות המרד הזה, לעזור למשטר אסד. התמורה אמורה להיות בלעזור להם להקים איזושהי חזית מול ישראל, שמטרתה היא קודם כל להרתיע את ישראל מפעולה נגד איראן. כל מיני סוגי פעולות נגד איראן. הפעולה הזאת של הרחפנים היא פעולה הרתעתית רגילה כזאת. אני עכשיו אטריד אותך במשהו שתדע שגם אני יכול לעשות לך כל מיני דברים שאתה אולי רוצה לעשות לי. אם אתה מטריד אותי בעיראק, אז תדע שגם אני יודע להטריד. בהנחה שאתה זה שמטריד אותי בעיראק, אז אני רוצה לצור איזה מאזן הרתעה, אני אפיל לך פצצות על איזה קיבוץ או משהו כזה. זה שני דברים שונים לגמרי. המגמה האסטרטגית היא... ולה ישראל לא מסכימה, ובצדק לא מסכימה, ועושה ככל שביכולתה למנוע את זה. זה להקים בסיס כוח קרוב לגבול ישראל בסוריה, בתמורה להשקעה איראנית, וכל השאר זה טקטיקות של הרתעה. נשאר לנו פחות מדקה, יצחק בן ישראל. האם להערכתך, כפי שאתה תופס את העניינים, יש תוחלת אמיתית בתקיפות הישראליות, כדי לעצור את הפרויקט האיראני הגדול הזה? בסופו של דבר, איראן היא מעצמה אזורית, היא רוצה להקים חזית. האם בתקיפה פה, תקיפה שם, בכוחה של ישראל לבלום את זה? מה פירוש איראן היא מעצמה אזורית, חוץ מהמילים? איראן נמצאת 1,500 קילומטר מכאן. היכולת שלה לפעול נגדנו משם היא מאוד מאוד מוגבלת. כי זה 1,500 קילומטר, זה נורא פשוט. איראן יש לה פחות אנשים ממצרים, שישבה על גבולנו, שאני מזכיר לך, שנלחמנו איתה איזה 5 פעמים, ואף יכולנו לה, למצרים. אז איראן, כך עכשיו מדינה יותר קטנה ממצרים, יותר חלשה צבאית ממצרים, ושים אותה 1,500 מאיתנו, אז לא צריך להתלהם כל הזמן מהמילים, מעצמה אזורית. יש להם שאיפה, בהחלט, מכיוון שהם רוצים, לא רוצים לראות אותנו קיימים במזרח התיכון, ואנחנו כן רוצים להתקיים במזרח התיכון, יש להם שאיפה בהחלט להקים איזשהו בסיס כוח קרוב לגבולנו, ואת זה אנחנו, אני חושב, גם יכולים וגם מצליחים למנוע. אלוף במילואים פרופסור יצחק בן ישראל, תודה רבה לך על השיחה הזאת איתנו הערב. תודה. אנחנו חייבים לצאת להפסקה אחת ויחידה, אחריה נעבור גם לדברים אחרים בעולם הגדול. בין היתר, תראו את זה, פרסומת לבירה, שמנסה לגרום לאנשים להשתחרר מהרבה דברים שקובלים אותם. בין היתר גם חזיות, למשל. כל זאת ועוד, העולם היום פחות משתי דקות ואנחנו חוזרים. התחזית בחסות. סוויס סיסטם, מערכות שינה. נובו מטבחים. It's all about people. נובו מטבחים. בחסות סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויס סיסטם, מערכות שינה. נובו מטבחים. It's all about people. נובו מטבחים. מיד נעסוק במה שחשוב ומעניין בעולם התרבות הישראלי והעולמי. קולנוע, מוזיקה, טלוויזיה, ספרות, הגות, אמנות, אלכימיה, להטוטים בזיקתם לחיים עצמם. גאולה ולונדון מיד, כמדי ערב, כאן 11. אוכלים כל הזמן דברים בריאים והמון ירקות, שומעים הרצאות על רעלים בגוף ומדיטציות. כאן אני אתחיל חיים חדשים. צריכים ללעוס בקצב של פרה, ואז תהיו על הסוס. בבוקר מיץ, בצהריים אנחנו שותים מיץ. אני רעבה. גם אני. יוצאים מהכלל עם רוני קובן, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. יש מצב שאני ואי ואי ואני... את התאומה, נכון, את מהתאומות.
יש דברים שלא מספרים. שאלה קשה קצת. אחרי שבועיים בטירונות, אתה חווה משבר קיומי? איפה החצי השני שלי? זה היה מאוד קשה, וכשלא קשה, אז לי קשה. אני יכול להרגיש את זה עליי עצמי בפנים, שהוא בעצבים. קם בבוקר, בשבע דקות גל חץ שמתגלחים, מסתכל במראה ואומר לו, אח שלי, אני אוהב אותך. די, אני יכולה לפקוט מזה. סליחה על השאלה. שלישי, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... ליביו AI מערכת שמיעה מתקדמת המסייעת לחיים טובים, נוחים ובטוחים מבית אודיומדיק. עכשיו קצת לעולם הגדול ואולי לצרות לא פחות גדולות. השריפות באמזונס ממשיכות להשתולל כבר ימים ארוכים. המחאה על מדיניות בולסונארו, נשיא ברזיל, יוצאת אל מחוץ לגבולות המדינה, אבל הוא עצמו מתנער מהאחריות. מוקדם יותר, צוחחנו מסאו פאולו עם מי שהיה מנכ״ל רשות היערות של ברזיל, שאומר חוסר המעש של נשיא ברזיל בולסונארו מסוכן לא פחות ממי שמבהירים את האש. הנה השיחה שקיימנו לפני זמן קצר. Tasso Azevedo, former director general in Brazilian Forest Service, thank you so much for talking with us today. Yeah, my pleasure. First of all, what is the scale of the damage being done to the Amazon rainforest by this wildfire so far? We have now about 40 to 50,000 spots of fire happening, spreading over the distance between Portugal and France. It's a long strip of fire in three, four main regions in the Amazon. Now, what is the argument against President Bolsonaro? Do you think Bolsonaro encouraging these fires in order to clear the rainforest for farming or mining? I think it's more inaction than actually, you know, the direct incentive. So it's not saying like go there and put fire on forest, but this omission actually was a sign that there will be no risk of doing illegal deforestation and then afterwards having the fire. But you know, wildfires in the Amazon rainforest are quite common. Actually, in 2009, the fires were even bigger than this time. And in 2010, the carbon emission was higher than this year. Maybe we are a bit hysteric here. Maybe it's, you know, it's a kind of routine in the Amazon basin. Yeah, fires in this time of the year would be, it's a common thing that we see. The problem is the scale it's happening right now. If you take the amount of fire that we have from the beginning of the year until right now, it's about 85% higher than last year, which was a drier year. The worst part of the fire is still to come for the next few months, which is much drier. What is the risk or the consequences for, you know, for the environment? The Amazon basin is usually called the lungs of the earth. This scale of fires bring about a clear danger to the ability of the rainforest to absorb this carbon? The Amazon forest is extremely important for the water dynamics in the in Latin America, especially in South America, because most of the rains we have in the country, it depends on the evapotranspiration from the trees. So once you lose the forest and decrease the size of the forest, you have a drier situation for the entire country and most of the South America. The second one is the whole thing about the cycle of carbon. So the carbon emissions increase a lot, and the capacity for absorption of carbon is decreasing. So in order to comply and with the Paris Agreement, as a planet, we need to obviously put down the fossil fuels emissions, but we also need to decrease deforestation. Now, what should be done in order to stop the fires from expanding even more? Can it be contained now? What can be done is actually to prevent that the new fires are starting in the regions that haven't started yet,
And we also have to create prevention barriers around the fires, right? You can do some mitigation actions like using the airplanes, but it's like it's the area is so large and the distance for the places where the airplane can fuel the tanks and come back are also large. It's possible, but it's very hard. Tasso Azevedo, former Director General of the Brazilian Forest Service, thank you so much for the time you took to talk with us today. Thank you. Yeah, my pleasure. טוב, עכשיו באמת למשהו שונה לגמרי, אבל אולי משמח באופן מסוים. שלום מרב פרנק הוכברג, את עורכת מדור סטייל בלאישה. שלום, אהלן. טוב. תראי מה, תראי, סתכלי אחורה. חזיות על רקע אייפל, תשמעי. האמת שלא רצינו לדבר על חזיות, אבל ראינו פרסומת לבירה עבור נשים, כן. שפתאום העלתה לסוגיה, לראש סדר היום שלנו את עניין החזיות. בואו נראה פרסומת לבירה אמריקנית עבור נשים, כך זה קרה. מה שנקרא, באיזה רובד להתחיל לדבר על מה ש... שראינו עכשיו. זה נורא מדליק, זה כאילו כן. תנועה שכל בחורה מכירה וכל אחת עושה כשהיא מגיעה הביתה, פחות או יותר, וזה נורא נחמד שהם לקחו את הרגע האינטימי הזה והפכו אותו למוביל פרסומת בירה. אבל הנושא הזה של חזיות ומה קורה איתם הוא מאוד חם. אני בדיוק היום התיישבתי לכתוב טור על זה, הטור הבא שלי לאישה, אז כאילו אני ממש... זה התפרץ לדלת פתוחה בעצם. אוקיי. Okay. והנושא של חזיות הוא צובר תאוצה, ההקלות שנשים רוצות מחזיות. הוא צובר מאוד תאוצה, וזה... קודם כל, היסטורית. כן. נתחיל בזה. אוקיי. החזייה התחילה דווקא כמשהו משחרר מאותו מכוך נורא נכון. נורא, שאי אפשר היה לנשום בו, שאנחנו רואים בסרטים התקופתיים נכון, על התקופה נכון. הוויקטוריאנית. אז הכל יחסי. כן. באמת התחילו עם חזיות בנויות יותר. כל תקופה הייתה עלייה וירידה, כאילו הייתה השתחררות, נגיד שנות ה-20, עם המראה היותר אנדרוגני ועם הפלאפר דרסס וכל זה. רק השטיחו את החזה כדי להתאים לשמלות, אחר כך עוד פעם חזרו לחזיות היותר בולטות. מרלי מונרו. בשנות ה-50 זה הבולט, כן. בולט זה, וכל פעם יש זה, כמובן, וודסטוק וכל התקופה הזאת של הפמיניזם, וזה עשה דבר אדיר. אוקיי, אז רגע, אני אשחק אותה עכשיו, הגבר הנהדרתה, כן, כל הסטריאוטיפים. החזייה היא לא דבר נוח נקודה, זה רק בגלל ההרגל והדימוי וכן הלאה? כן. זה עונש. זה עונש. אוקיי. זה עונש, אבל אתה יודע, מתרגלים לזה. אז למה בעקבים אתם יכולות להחליט לא לנעול עקבים? כי זה כואב. אוקיי. אוקיי? וחזייה אתם כאילו... אז אנחנו הבנות בתהליך עכשיו, אוקיי? כן. אנחנו, וגם אני, אנחנו ויתרנו על עקבים כמעט לגמרי. זה דברים שכאילו צפים ועולים, לדעתי, גם בגלל מי טו. שזה כאילו יפנה את המבט פנימה, מה אנחנו רוצות, מה אנחנו צריכות, מה מתאים לנו, להשתחרר מהמבט הגברי, מהדברים שקובלים אותנו. אז אנחנו מבטרות על עקבים, אתה תראה יותר ויותר בחורות פשניסטות לובשות נועלות נעליים שטוחות. נכון. ולעומת זה, חזייה זה עדיין כאילו... וחזייה גם, החזייה הבאה שהולכת להיות כאילו, זה המילה שעכשיו כולם יגידו, זה ברלט. אוקיי, לא חזייה, לא גוזייה, ברלט, שזו מילה יפה לגוזייה בעצם. והגוזייה, הברלט הזאת, היא מופיעה עכשיו בכל מיני צורות. אם פעם זה היה לנשים עם חזה קטן, זה היה פריבילגיה שלהם, עכשיו זה לכל מידה ולכל... זאת אומרת בעצם שהפרסומת הזאת שראינו... היא משקפת איזשהו הלך רוח שקורה. היא משקפת גם איזה משהו שקורה עכשיו ממש. כן, כן. אני חושבת שזה מאוד יפה, שזה כאילו... באגביות זה נכנס לעניין הזה. טוב, יכולנו לדבר על זה ממש עוד הרבה. ממש עוד הרבה. אבל זמננו תם, כמו שאומרים, ותודה רבה בכל זאת על השיחה הנפלאה הזאת. תודה, מיכל פרנק. תודה גם לך. תודה.
זהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב זה. ערב עמוס מאוד, אנחנו זמינים כמו תמיד בדור האלקטרוני המופיע קטע למסך. את התוכנית אתם יכולים למצוא ביוטיוב, פשוט להקיש. העולם היום ביוטיוב, אנחנו נהיה כאן שוב מחר, כרגיל 6:50, ועכשיו...